פרשה מסביב לעולם, והפעם על הקהילה היהודית בטרני בדרום איטליה, בפרשת האזינו. כידוע אנחנו קוראים את פרשת האזינו לקראת סוף ספר דברים, או לפני יום כיפור או אחרי יום כיפור. ואני מבקש לספר על הקהילה היהודית בטרני, איכן שמתקיים מניין רק פעם אחת בשנה ביום כיפור. בעשרות שנים האחרונות יש מניין רק ביום כיפור בבית הכנסת בטרני. הקהילה היהודית בטרני היא קהילה עתיקת יומין, אבל היהודים גורשו מטרני או מדרום איטליה במאה ה-15. היהודים גורשו לא רק מספרד, לא רק מפורטוגל, אלא גם מדרום איטליה שהייתה תחת שלטון ספרד. אבל המעניין הוא שאחד מבתי הכנסיות שהיה פעיל עד 1594, מתי שהיהודים גורשו, הפך אחרי הגירוש לכנסייה. בשנים האחרונות, ב-20 שנה האחרונות, הגיע לשם יהודי יקר, אברהם זקילו, זיכרונו לברכה, והוא דאג להפוך את בית הכנסת שהפך לכנסייה, להפוך אותו בחזרה לבית הכנסת. הוא סיפר לי באופן אישי סיפור מדהים, שהוא עלה על גג הכנסייה, על בית הכנסת שהפך לכנסייה, ועל גג הכנסייה הזו היה צלב, היה פעמון ועליו צלב. הוא עלה באמצע לילה והחליף את הפעמון במגן דוד. ובמשך השנים הכנסייה הזאת חזרה להיות בית כנסת, ומתפללים בו רק ביום כיפור, באים יהודים מסביב למקום ומתפללים. וסביב בית הכנסת הזה, סביב טרני, אני מבקש להתייחס לפרשת האזינו. פרשה שמלמדת על השירה, אבל גם על גדולתו של משה. משה מתחיל את הפנייה לעם ישראל, האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ עם ברפי. שמיים וארץ. משה, גדול הנביאים, יודע לדבר בשפה כפולה. משה יודע לדבר גם אל השמיים וגם אל הארץ. אותו מסר, אותו רעיון, אותה השקפה. משה לא שינה את דרכו, אבל שפתו, דרכו, הדרך שבה הוא מציג את הנושאים לעם ישראל, לפעמים צריך לדבר אל השמיים ולארץ. מנהיג צריך לדעת להמשיך את דרכו של משה, שהוא יודע להתאים את המסר לציבור, לפעמים בשפה אחת ובשפה אחרת, וזו הייתה גדולתו. וכידוע, זו השירה, פרשת האזינו היא השירה, כיוון שהשירה מתחילה, יערוף כמטר לקחי. מסביר הספרי שמדוע פרשת האזינו היא שירה, בגלל שהשירה היא כמטר. כאשר המטר, כאשר הגשם יורד, הוא יורד אל הארץ. אבל כל אחד מהצמחים מקבל את הגשם באופן שונה. אחד מקבל הרבה מים לפי הצורך שלו, אחד מקבל מעט מים, הזית, הגפן, הפרחים, כל אחד מקבל מהגשם את מה שהוא צריך. זו גם דרכה של השירה, של שירת האזינו, של השירה של התורה, שכל אחד מאיתנו קורא, לומד, אבל יכול לספוג, יכול לקבל, יכול להבין, יכול לפרש באופן אישי את דרכה, את המסר, את הלימוד של התורה. שבת שלום.